ואיתנו עכשיו על קו הטלפון חבר הכנסת יואל חסון, המחנה הציוני, שלום לך. שלום לכם, בוקר טוב. טוב, אז בסך הכל הכל רגוע, שר התחבורה הודיע שהם מחפשים אלטרנטיבות והכל בשליטה. את יודעת, זה מדהים להתייחס לזה בצורה כזאת. הרי שר התחבורה ידע בדיוק שהעבודות האלה יוצאות לדרך, הוא ידע בדיוק שהן הולכות להיות בשבת. הוא קיווה שזה יהיה מתחת לרדאר, ושבמרכאות החרדים לא יעלו עליו. וברגע שטיפה הייתה איזו ידיעה באיזה עיתון חרדי, הוא התקפל בשנייה. שר הפקקים ישראל כץ התקפל בשנייה. על חשבון מי הוא התקפל? על חשבון כולנו, שאנחנו הולכים עכשיו לילות וערבים שלמים להיתקע בפקקים באיילון. הוא לא הסתכל בעיניים של אזרחי מדינת ישראל, אלא הוא הסתכל בעיניים של ליצמן ודרי כדי לרצות אותם, כדי להחזיק את הממשלה הזאת עוד כמה חודשים. זה מצטרף לחוק המרכולים. אפשר להגיד פשוט בכותרת פשוטה, איראן זה כאן. ככה מחליטים ומקבלים החלטות במדינת ישראל, על פי מיעוט חרדי שיקבע לכולנו עכשיו איך אנחנו ניסע באיילון, או יותר נכון, איך לא ניסע באיילון. אבל אתה יודע, חבר הכנסת חסון, אתה אומר שזה מיעוט. מצד שני, הממשלה כרגע היא לאומית עם הרבה סיעות דתיות וגם חרדיות, וגם הבייס הליכודי, כי בעצמו, כמו שאנחנו יודעים, לא בטוח שאהב את העבודות האלה בשבת. אין לי ספק שרוב מוחלט של מצביעי הליכוד תומכים בעבודות האלה בשבת. רוב תומכי הליכוד הם לא חרדים והם לא דתיים, הם אנשים מסורתיים. יש כאן לאורך שנים עבודות בשבת שנעשות בכל רחבי הארץ, אגב, כמעט בכל תחום של תשתית. רק בתחום הזה, שכמובן היה פה איזשהו רעש, זה צריך להבין משהו. בסוף זה כן מיעוט. בסוף רוב אזרחי מדינת ישראל רוצים לחיות במדינה שהיא לא איראן. במדינה שחושבים קודם כל על האזרחים, על מתי ואיך נכון לעשות עבודות מהסוג הזה, שזה נוח לאזרחים. ולא עכשיו, במשך ערבים שלמים, אנחנו הולכים להיות במצב שבו איילון יהיה סגור וסתום, אזרח יוכל לחזור מחתונה אחרי חצות, ולהיות תקוע באיילון שעתיים. למה? כי החליטו שאי אפשר לעשות את זה במהלך סופי השבוע. וזה, האחריות כאן היא בסופו של דבר של שר התחבורה בממשלה כולה, שיסתכלו בעיניים של אזרחי מדינת ישראל ויגידו, החלטנו לבחור במיעוט החרדי על פני האינטרס של רוב אזרחי ישראל. אבל הם פוליטיקאים מובחרים, וגם אתה יודע את זה. אז איך אתה מצד אחד אומר שהקהל שלהם לא חופף את מה שהם עשו עכשיו, ומצד שני אומר שהם פועלים לפי אינטרס פוליטי? איך זה מתיישב? אנחנו הרי לפני בחירות, כולם יודעים את זה. כרגע צריך להחזיק את הממשלה, לפני שהולכים לבחירות צריך שהממשלה לא תיפול על עניין של גשר. ואת צריכה גם לזכור דבר נוסף, על חוק המרכולים היה בדיוק את אותו דיון. על חוק המרכולים נעשו מספר סקרים שהוכיחו שרוב מצביעי הליכוד התנגדו לחוק המרכולים. ראית גם את המאומה שהייתה בתוך הליכוד על חוק המרכולים. יש כאן, צריך להבין, כולנו מסורתיים, חשובה לנו היהדות, חשובה לנו המסורת, אין בזה בכלל שאלה. אבל מכאן ועד לקבוע את חיינו של כולנו, של רוב אזרחי מדינת ישראל שאינם חרדים, לקבוע את חיינו בצורה כזאת. אגב, להקף גם תשתית מאוד חשובה. הגשר הזה, גשר יהודית, הוא גשר שנחוץ מאוד לפיתוח של העיר תל אביב, הולך לשרת מאות אלפי אזרחים בכלל, לא רק תושבי תל אביב. הוא נחוץ אסטרטגית ותשתיתית לתל אביב ולאזור. ועכשיו הולכים לעקב אותו, כנראה, אגב, בשנים לדעתי, עד שהוא בכלל, אם הוא יצא לפועל בגלל המשבר הזה, ושר התחבורה על דבר כזה צריך להתפטר. זה שר שאמור לבנות קשרים ולא לעצור בניית קשרים, ולא ליצור עוד פקקים במדינת ישראל שגם כך אנחנו עמוסים בהם. ולכן השר הזה לא צריך לעצור את גשר יהודית, הוא צריך להתפטר מתפקידו, כי הוא בחר בחרדים על פני רוב אזרחי ישראל. חבר הכנסת יואל חסון, המחנה הציוני, תודה רבה לך על הדברים האלה הבוקר הזה. אני מודה לך, בוקר. תודה רבה.